פרשת השבוע, יש לה חשיבות גדולה לחמור. מצד אחד כתוב פה, מעלת אברהם אבינו ויחבוש את חמורו, מצד שני אומר לישמעאל ואליעזר, שני נערב אמו, שבו לכם פה עם החמור, חזר לומרים, אמה דומה לחמור. מה הנושא של חמור? מה הוא כל כך חשוב? אם רמז לדבר, המילה חמור כתובה כאן בלי בב. והחמור זה מצד אחד רמח חברי האדם כנגד חמור, גם כן המקום שהאדם נוצר זה נקרא רחם, אותיות חמור, ליבן. זאת אומרת, יש כאן משמעות חשובה ואנחנו נעשה להתעמק קצת מה זה הנושא של החמור. חז"ל מצד אחד אומרים ככה, שבני אדם מזלזלים אחד בשני חלילה, הוא קורא לשני חמור, ואין יודע מאיפה זה בא, אבל זה רגיל להיות אצל בני אדם שהם לא שומרים על הפה שלהם והם מקללים, הם מזרזלים אחד בשני, רואים לשני חמור, אתה חמור. מה זה אתה חמור? מה פירוש הדבר? למה זה בא לזה? אני לא יודע איפה בא הזיזול הזה, אבל אנחנו נראה, יכול להיות בגלל שבאמת יש איזה משמעות, אולי אפילו יש איזה הסבר שבני אדם, נשמה של אדם רואה דברים שאנחנו לא שמים לב, בקרה לא תמיד אנחנו מזדהים מהקרה עם הנשמה שלנו, זה תת מודע. ייתכן מאוד שהמילה חמור שבני אדם זרזרים אחד לשני, יש איזה משמעות. אני תכף אני אתחיל להסביר את היסוד של הדברים. כתוב באיוב, ועיר פרה אדם יוולד, עיר פרה אדם יוולד. זה חשוב מאוד הפסוק הזה, וזה אנחנו ננסה על פיו להבין את כל היסוד של הדברים שאנחנו רוצים פה להסביר. אולי בגלל זה באמת אדם שרוצה לזרזל בשני קורא לחמור. מה הכוונה חמור? כמו שיש לנו במשנה, בחילופיהם בגולם. אדם שנשאר חמור, הכוונה ככה. הפסוק אומר, אדם מקבל כוחות חומריים. חמור זה גם מלשון חומר. חומריים. הוא מקבל כוחות חומריים שצריך לעדן אותם, לשכלל אותם. ולהוליד מזה אדם. לכן כתוב, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק. תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, הכוונה שהוא הוליד את עצמו. על ידי המעשים הטובים שלו, הוא הוליד את עצמו. ככה זאת אומרת, אדם מקבל כוח גולמי, והכוח הגולמי נקרא חמור. דרך אגב, צריך לדעת שהחמור היא בהמה פיקחית בין הבהמות כולם. ולכן, חמור היה בעיקר בזמן השופטים, הפסוק מדגיש 30 בנים, אז 30 עיירים, רוכבים על עיירים, רוכבי אתונות סחורות גם כן יש לנו בשיר הדבורה, רוכבי אתונות סחורות. זאת אומרת, החמור יש לו כאן משמעות מעניינת מאוד, ואנחנו ננסה קצת להסביר את הדברים על פי הפסוק הזה. הפסוק הזה אומר לנו את הכל. ועיר פרה, אדם מבלד. וזה גם כן, עכשיו תבינו את הסוף של הפסוק, בסוף של כל ההיסטוריה, מה כתוב? וזה חשוב שנשים להם גם כן. יש לנו שני פסוקים. באחד זה ביחי כתוב, אוסרי לגפן עירו ולסוריקה בני אתונו. עירו, עיר, בן אתונו, צעירים, וזה. ועל המשיח כתוב ככה, בזכריה. הנה מלכך יבוא לך, והוא אני, ורוכב על החמור ועל עיר בין אתונות. שוב פעם עיר, מה זה? אדם נולד, עיר פרה אדם נולד. מזה הוא יצטרך ליצור את התיקון שלו, את הבנייה שלו. כמו שאמרנו שנוח נקרא מוליד את עצמו. מדוע? מעשיהם של הצדיקים, מעשים טובים, הם מולידים את עצמם. וזה התפקיד של האדם. אברהם אבינו, ויחבוש את חמורו, כתוב בלי בב, חמורו, זאת אומרת, לא כתוב חמור, יחבוש חמור, אלא את חמורו שלו, החמור שלו. מה זה חמור שלו? זה לזכור שאברהם אבינו הוא חז"ל, בהתחילה היה אברהם, אברהם הוא פסוק 253, חמור, חברת אברהם, אברהם כמניין חמור בלבב, הוא תיקן את כל מידת החמור שבאדם. לכן חז"ל אומרים שניתנו לו אחרי המילה, ניתן לו עוד 5 כוחות שלא היה לו קודם, שאדם לא יכול להשתלט עליהם, על השמיעה, על הראייה. יש דברים שאדם באופן טבעי קשה לו מאוד להשתלט עליהם, על הדברים הרגילים, אדם שולט, אבל אדם קשה לא לראות דברים נכנסים לעיניים בין רצונו.
חפץ חיים באמת, אנחנו רואים איזו שליטה אנשית מוחלטת, חפץ חיים שהם מדברים לשון הרע לידו, פשוט האוזניים שלו לא קלטו אותם, לא שמע אותם. הרצון הפנימי של האדם יכול להתגבר אפילו על תכונות כאלה חיצוניות של שליטה מוחלטת, שלא שומע דברים שלא צריך לשמוע, לא רואה דבר שלא צריך לראות. לכן כתוב גם אצל אברהם, וישא עיניו, וירא את המקום מרחוק, היה צריך להרים את העיניים, כי שמירת העיניים שלו הייתה כזאת, שהיה רואה רק מה שצריך לראות, אז לכן כתוב, וישא עיניו, וירא את המקום מרחוק. אז השלטון מלא על החומר, זהו נקרא, שיצר את האדם מן העיר הפרא, מן העיר הפרא נוצר האדם. תפקיד של האדם מלא אדמות, לקחת את הכוחות הטבעיים החומרים שהוא מקבל, לזכח אותם, לשכלל אותם, עד שהוא מגיע למדרגת אדם. רק אז הוא נקרא אדם, אבל קודם הוא עוד בבחינת חמור. ולכן אני חושב שמה שאמרתי לכם קודם, שחז"ל אומרים, תלמיד חכם קורא לשני חמור חלילה, אז זה לא זוכר שהבנם שלו יהיו תלמידי חכמים. בגמרא במסכת נדרים מדברת, מדוע יש תלמידי חכמים שלא זוכרים שהבנים שלהם יהיו תלמידי חכמים. אומרים לו, זה אחד הסיבות שקורא לשני אנשים חמור. למה אתה קורא חמור? מה שהסברנו, אני חושב שזה מובן מאוד. מה זה חמור? הוא אומר, אתה חומר, אתה חומרי, אתה לא הפכת להיות אישיות אמיתית, כי אישיות אמיתית, הגוף שלו הופך להיות גם כן רוחני, כמו שרב לזר, בעת פטירתו אמר, אוי לכם שתי זרועותיי שהם שתי ספרי תורה שנגלים. ככה, זה חומר רקע למה שאני רוצה לדבר קצת יותר על ההיסטוריה, על החמור. יש עם הדומה לחמור, ויש אדם שיצא מהחמור והפך להיות אדם על ידי מעשיו. יש מי שנשאר חמור, חומרי, לכן זה נקרא עם הדומה לחמור. זה לא סתם זלזול וחלילה באנשים, אלא בא לומר להם שהם לא, עדיין הם לא מתוקנים, אין להם את התורה שתקנה אותם, אז אחרי זה קורא להם עם הדומה לחמור. הכוונה, הם נשארו בכוחות הטבעיים ושלא שחררו אותם כמו שצריך היה להיות. לכן זה עם הדומה לחמור, שחזר קוראים לנוכרים עם הדומה לחמור, הכוונה, אין להם את התורה שרמח מצוות כנגד רמח עברי האדם, והתרי"ג בסך הכל זה יחד עם הגידים. זאת אומרת, התורה, האדם הופך להיות את האדם השלם. לכן אתם קוראים אדם ואין למות העולם קוראים אדם, כמו שהפסוק הזה שהזכרנו. האדם ימלא, למות העולם לא נוצרו באדם השלם, חסר להם את התורה, אמנם הם צלם אלוקים, וגם הם נקראים בני אדם, בני אדם כן נקראים, הוראה אדם. אבל אדם, הכוונה אדם השלם, חסר להם, כי עליהם את התורה. זאת אומרת, השלמות שלהם היא שלמות חלקית, שלמות לא מושלמת, כי חסר להם את התורה. הם גם כן זוכים לעולם הבא, ויכולים להיות צדיקים גמורים, גם במות העולם, כי יש בעיה, כאשר רבינו שולח את המרגלים, הוא אומר בהם, היש בעץ, שאם יש איוב שם, שאם מגן על הדור הקץ, גם אצל הגויים אנחנו רואים שבספר איוב יש שם הנביאים, גם אליפז, צופר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יהיה מדור. עכשיו נמשיך הלאה. כשאברהם אבינו חובש את חמורו, הכוונה הוא מצליח להתגבר על כל התכונות הטבעיות של האדם. הוא זוכה להגיע למדרגה חדשה, ללכת לעקדת יצחק. שם זה השיא, הניסיון האחרון שלו, לפי רוב המפרשים, זה הניסיון האחרון היה עקדת יצחק, שם הגיע לשיא השלמות שלו, ושם הוא חובש את חמורו עד הסוף, שהוא מוכן ללכת לעקוד את בנו היחידו, על קידוש השם. זו הייתה השלמה מוחלטת שלו, לכן שם הפסוק אומר, וירבוש את חמורו. מוסיפים חז"ל ואומרים, זה החמור של משה רבינו, כתוב וירכיבם על החמור. לא שהוא רכב על החמור, אלא הוא מוותר לאשתו ובניו, שהם ירכיבו וירכיבם על החמור. הוא הולך לגאול את ישראל ממצרים, שם מתגלית מעלתו של משה רבינו, שמקבל בסופו של דבר את התורה. מכוח מה? מכוח שהוא מזרעו של אברהם אבינו. וירבוש את חמורו. ולא רק משה רבינו קיבל את הכוח הזה, זאת אומרת, אלא עם ישראל גם כן. אנחנו יודעים שבקבלת התורה, שעם ישראל זכה להגיד, כמו ש...
כשהקדוש ברוך הוא אמר, מי גילה רזה לבניי, מלאכי השרת, נעשה ונשמע הגענו שם לשלמות, שתיקנו שם את חטא אדם הראשון. אז אמרנו, ישראל שם דובר סיני, פסקה זו מתה, מאיפה זה בא, זה בא מאברהם אבינו וירבוש את חמורו. אברהם אבינו, גם כן, אם אנחנו ניקח את המשמעות של הדברים, שהפסוק אומר, אלה תולדות השמיים בארץ באיברם, אל תקרא באיברם אלא באברהם, שאברהם בגלל אברהם אבינו היה תיקון של הבריאה, בלי זה כבר הבריאה לאדם הראשון שנוצר, קלקל. אברהם אבינו תיקן, איפה תיקן? בצניעות של שרה, ששם הוא לא ידע אפילו, איננה ידעתי גישה יפה מרתעת, רק עכשיו נודע לו יופייה, או שיותר מזה חזון אומר, שלא הכיר את פניה. יש לנו דוגמה, אחד מהמצצאים של אברהם אבינו הגיע למדרגות שאנחנו, אין לנו השגה בהם. אנחנו מספרים שאדם שאשתו נפטרה, ישב אבל, ומישהו תוך השבעה מדבר על היד שלה, שלא היה לה יד, היה לה יד תתבת כנראה מעץ. אבל לא היה אמור, מה, לאשתי שלא היה, לא היה, לא היה לה יד הטבעית? ורזל, תראה כמה צנוע אדם זה שלא... שלא יבחין שלאשתו יש יד תתבת. איזה צניעות גדולה הייתה. ומכוח אברהם אבינו הגיע למדרגות כאלה גבוהות. גם אברהם אבינו במידת החסד שלו הגיע לשיאים אצל הבחייה. בא מלאך המוות לקחת את נשמתו, הוא לא היה מסוגל, כי גושתו של הבחייה היה כל כך גבוהה שמלאך המוות לא יכול להתקרב אליו. מה הוא עושה? הוא דופק בדלת כעני, מתחפש לעני. והבחיר פותח את הדלת, מכניס אותו ומשים אותו ליד השולחן ומביא לאוכל. אומר, תראה, אתה מוחם על עניים, למה אתה לא מוחם עליי? אני שואל אותו, מי אתה? אני מלאך המוות, באתי לקחת נשמתך, זה התפקיד שלי, אני צריך לקחת את נשמתך. תן לי את נשמתך, זה התפקיד שלי. והבחיר הסכים ונתן לו. מורי ורבי רב חיים שאל, מה הקשר בין הדברים? אנחנו עדיין נותנים אוכל לעני. רואים שהבחיר, נתינת פרוסה לעני, זה היה מבחינת מסירות נפש, היה עם כל הפעולה החיצונית הייתה נראית כמו שפעולה שלנו, אבל מאחורי הפעולה היה שם משהו כל כך קבוע, שמלאך המוות יכול לעשות הקש. אתה מרחם על העניים, תרחם גם עליי. תן את נשמתך. בא מאברהם אבינו, שיום שלישי למילתו, הוא מחפש אורחים, למרות שהקדוש ברוך הוא צריך אמר מן עתיקה שאין עבר משאב, הוא יום שישי למילתו, קודח מחום, אף על פי כן. בואו תיקן עולם חסד ייבנה. הדבר נוסף יש כאן, האדם הראשון נכשל גם כן בכפירה. כמו שהנחש פיתה את חווה ואמר, ראיתם כאלוהים. וככה הביא אותם לכפירה. שני דברים עיקריים נכשל. הדבר השלישי קרה בסופו של דבר, מיד תוצאה היה עם קין שרצח את הבל. אברהם אבינו תיקן את שלושת הדברים האלה. הצניעות שחז"ל מציינים שלא הכיר את יופייה של שרה, ואפילו את פניה לא ידע לפי הפשטות של רש"י. אז זה צניעות. האדם הראשון רצה למשוך את עורלתו, הכוונה רצה לשבור את המחסום שהמילה נותנת לאדם, שמזכירה לבן אדם להיות צנוע בעניינים של הרעיון. האדם הראשון היה לו כנראה התלבטויות בנושא הזה, לכן נקרא שמשך בעולתו, וגם היה לו עניינים של כפירה, ואברהם אבינו היה עמוד האמונה, הוא הפיץ אמונה בעולם, וגם השלישי היה קין שרצח את האחים, ואברהם אבינו לא לוקח אפילו חוט וסוכנה, לא רוצה לקחת ממנו מזון, ולהפך הוא דואג חסד לעבוד בעולם, אז הוא מתקן את העולם, אז לא שיותר כישלונות הראשונות של האנושות. כפירה, מתירנות וחמדה. אברהם אבינו מתקן את כל זה. לכן, אבל איפה הוא נשלם? השלמות שלו הייתה כשירבוש את חמורו, לוקח את בן, את יצחק. זה היה כל השיטה שלו לשכנע את עובדי עבודת האלילים, את האכזריות של האלילות שמקריבים קורבנות אדם. שלא יכול להיות שזה משהו אמיתי. והנה הוא צריך לעשות אותו דבר לקדוש ברוך הוא. כל השיטה שלו
היא מנוגדת, הוא בטא את עצמו לחלוטין, אין אברה, אין אדם. אבל יכול להיות שאתה עבור לגמרי, כרבש את כל מחומו. כך היה שבניו זכו להגיע להר סיני, ואמר, ילמלך את העגל, העולם היה נשלם ונתקן, והיה סוף של כל המטרת הבריאה להגיע לשלמות. אבל משה רבינו רוכב על החמור של אברהם, אבינו. בוודאי שלא החמור הפיזי. החמור הפיזי לא מתקיים כבר הרבה שנים. אלא הכוונה, אותו מהות שאברהם אבינו גילה כשהוא חבש את חמורו, הוא בעצמו, חביבות המצווה, יש לו עבדים. אבל זה מצווה של הקדוש ברוך הוא. ופה נבחן האדם. כמו שחזר אומרים, זה תיקן. את הכישלון של בלעם, בלעם גם כן חובש את חמורו, שונא את עם ישראל, הוא בעצמו מרגיש הזדמנות לקלל את עם ישראל, אז הוא בעצמו עושה, לא נותן זה למשרתים שלו לעשות. כנגד זה אמרו חזר, שאברהם אבינו משהו כאן חיבב את המצווה כל כך, וחבש את כל הרחמי העם, וחבש את חמורות, בזה הוא ביטל את כוחו של בלעם, שהוא גם חבש את אתונו. אז משה רבינו מגיע להר סיני, וזה מה שזכות העקידה. כמו שכתוב, שני חז"לים יש לנו להשלים בזה. חז"ל אחד, שהקדוש ברוך הוא, זה גם מסביר שירת רבי יהודה הלוי, דיבר בקודשו בהר המור, שמור וזכור, יכול לשמור. איך זה יכול להיות שדיבר בהר המור? מתן תורה היה בהר הסיני ולא בהר המוריה. רבי יהודה הלוי בשיר שלו, יום שבתון אין לשכוח, כתב משהו שאני בתחילה לא הבנתי את זה, התקשיתי. מה זאת אומרת? אחי הקדוש ברוך הוא נתן תורה בהר המוריה? לכן באמת הר המוריה היה יסוד של מתן תורה, וחז"ל מדגישים את זה, איך זה היה. נתן לקדוש ברוך הוא את הר המוריה, והניח אותו על הר סיני, וכך נתן את התורה. מי יודע שמסתבר לומר שלא הכוונה שלקח את האבנים ואת החול של הר המוריה והעביר אותו לשם, ואחר כך הזיר אותו. לכוונה, כל הכוח הרוחני שנתגלה בהר המוריה, היה הסיבה להיות בהר סיני, מתן תורה. ואו שחז"ל אומרים את זה בצורה אחרת, זה מצד אברהם אבינו. לכאורה, ויחבוש את חמורו, מה שאמרנו, וגם יש גם כן פעולה מצדו של יצחק. היא לא של יצחק, מודגש. הקרן השמאלית הייתה השופר שתקע בהר סיני, והקרן הימנית, השופר הגדול, זה ילך את הימים. זאת אומרת, יש כאן שני נקודות. יש מצד אחד כוחו של אברהם, ויחבוש את חמורו, מצד שני גם יצחק, זה ילד בן 37, אבל לא ילד קטן, אדם מבוגר בן 37 שמוכן להקל על קידוש השם, ויש כאן ניסיון לשני הצדדים, לשניהם ביחד, לכן כתוב, הלכו שניהם ירדיו. בהתחלה הוא שואל את האבי, איפה עשה לעולה? אומר לו, האלוקים ירא לעולה, מרמז לו, וכתוב, הלכו שניהם ירדיו, זה לא שינה אצלו כלום, קודם הוא עלה בתמימות, לא ידע מה שלא רוצה, עכשיו כשהוא יודע שאבא שלו רוצה לעקוד אותו, הוא גם הולך ממשיך על יחד עם אברהם אבינו. זאת אומרת, יש לנו זכות משני הכיוונים, מזכות אברהם אבינו ומצוות יצחק. לכן כתוב בקרן הימנית של העין שלו, התקע במימות המשיח, שנאמר, והיה ביום ההוא התקע בשופר גדול, שופר גדול, הכוונה הקרן הימנית, זה היה, מי שמסתכל על הקרניים, לא רואה שום הבדל בין הקרן השמאלית לקרן הימנית, עד כמה שאני זוכר את זה, למה הכוונה שחזרנו עם ככה, השלמות של הבריאה תותקן בזמן המשיח, לכן המשיח צריך לרכוב על החמור, על חומריותו של האנושות, כל חומריותו של האנושות תזדחך ותתקדש בימות המשיח, ולכן כתוב על עיר, בעיקר רוכב על עיר, אבל ככה, חמור בין, העיר בין אתונות, חמור ועיר, זאת אומרת שהלידה של האדם זה חמור, עיר, פרא, יוולד, ומזה האדם עושה את השלמות רמח.
החמור הופך לרמח מצוות שאדם מקיים בזה. וחמור מלא, שימו לב גם לגימטריה של חמור מלא עם בב, או עוד יוסף חי. המילים עוד יוסף חי זה חמור עם הבב. זה יהיה מלא, לכן זה אולי השופר הגדול. חמור, אגיד, זה רכה, זה מה שזה תרייג מצוות, יש בו את הרסם, רמח מצוות עשה. זה החמור בלי הבב, רמח. זה היה גימטריה אברהם, זה היה היסוד. בסופו של דבר יהיה גם כן חמור מלא עם וב, זה עוד יוסף חי, זה יהיה בימות המשיח, עוד יוסף חי. עכשיו, לאור זה, אני אנסה להבין משהו שאולי יראה קצת חידוש, אבל אני חושב שזה גם מתאים בזה. המילה חמור, פתאום אנחנו מגלים אותה כמכשיר לחיית הימים. מי שמכיר את ההיסטוריה של עם ישראל, היה לנו הזדמנות לחשוב על זה השבוע. אני לא צפיתי בירח, בסופרמון, מה שקראו לזה הגויים סופרמון, זאת אומרת הירח הגדול, הירח שקרוב לכדור הארץ היה, אל לנו לשכוח מה שאנחנו אומרים בקידוש לבנה, יותר תפארת למוסי בטן שמתאים להתחדש כמותה. וחזרנו אומרים שהירח, ישראל מונים לירח כי ישראלים נשאלים לירח, כשלפעמים יש חושך, לפעמים זה אור, וירח במלואו זה סמל למצב אידיאל של עם ישראל. חזרנו אומרים שבזמן דוד ושלמה הזוהר הקדוש אומר שזה היה נקרא תקופת הירח במלואו. יש, אנחנו גם מתפללים, יהי רצון שתמלא את חסרון, חסרונה של הלבנה. אנחנו מבקשים את החסרון, וקדוש לבנה, ומלא פגימת הלבנה, שנתקן פגימת הלבנה, כי הלבנה, פגימת הלבנה זה מסמל את העניינים של שלילה שקיימת בעולם, כי ריח זה למשל עם ישראל. ולכן אנחנו מתפללים על פגימת הלבנה, שהקדוש ברוך הוא ימלא את פגימת הלבנה. יותר מכך, כשיש ליקוי חמה, אז חזרנו אומרים, זה סימן רע לאומות העולם. ליקוי לבנה זה סימן לא טוב לעם ישראל. מעניין מאוד דבר אחד היה, כשהיה הסכם שלום עם מצרים, אף על פי שלכאורה זה עדיין, יש בזה רווח גדול היום. אנחנו יש לנו יחסים מסוימים עם מצרים לטובה שאין מלחמות. בכל זאת, גם בחתימת החוזה בקמפ דיוויד וגם בירושלים בדיוק היה תמיד ליקוי לבנה. ובהלכות תעניות, כתוב כשיש ליקוי לבנה, ראוי לצום כמו שיש תענית בחלום. יש, אם אדם רואה חלום לא טוב, צריך לצום. זאת אומרת, ראוי לצום, לא מחייבים אותו לצום, אבל זה אפילו דוחה שבת, מותר לצום בשבת גם כן, אם חלום רע. אומר המשנה ברורה, כיוון שזה סימן לעם לא טוב לעם ישראל, והנה, ובדיוק עכשיו, הפוך, היה סופרמון, אז כדאי שנחבר את זה ביחד. מתי היה פעם הקודמת? זה היה בדיוק בתשט"ט. מה היה בתשט"ט? סיומה של מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות סימנה תקופה חשובה מאוד לעם ישראל. אולי יותר מהכרזת המדינה באו"ם. אולי. למה? אני אסביר ככה. הכרזת המדינה באו"ם נתנה לנו את מה שהרמב"ן אומר, שעם ישראל צריך לקבל רשות מאומות העולם בימות המשיח, לקבל את המשיח. אבל בעולם, במציאות הזאת, זה היה משוכנעים שזה שום דבר לא. זה סתם. אז בא באו"ם ולא כלום. באו אל באמת הנשיא ארצות הברית ואמרו לו, איזה שטות עשית, שאתה תמכת בישראל, הפסדת את הערבים, שעה שזה דבר, אין לו שום אפשרות קיום. מספרים אפילו לך על מגדולי הדור היה, שאמר, פה בארץ, מגדול הדור, אמר שישראל לא תחזיק מעמד 5 שנים. לא היה נראה בכלל שאפשרות שיש קיום. הניצחון במלחמת העצמאות נתנה לנו את הזקיפות קומה לעצמנו ולעולם. וברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה מאוד, ולכן באותו זמן היה גם כן הירח מלא. סופרמון היה בדיוק כשגמרו את מלחמת העצמאות. זה בערך, זה עוד פעם מזכיר לנו שאנחנו נמצאים באחרית הימים, בתקופה החשובה ביותר. אבל אני רוצה לדבר על החמור. וזה, אותי זה מאוד מעניין החמור. למה? בחלומו או בחזונו של חוני המעגל, שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא כתוב, ושוב השם שיבת ציון היינו כחולמים, הוא שואל, איך אפשר לחלום 70 שנה?
אנחנו עכשיו בדיוק 70 שנה אחרי גמר השואה, אחרי משפט העמים שתלו את המנהיגי הנאצים, זה היה בשנה רבה תש"ז. אנחנו בדיוק היינו שנה רבה השנה. אנחנו רואים שעדיין הגשם עוד לא הגיע כמו שצריך היה להיות כבר. אולי היום בלילה זה עוד לא, י"ז זה מחר בלילה, זה יתחיל. העניין הזה של י"ז חשבון צריך להיות רביעייה ראשונה. לא מהיה קצת גשם קודם, פעם אחת שהזקינה תלתה סנטימטר, ובינתיים זה כמו קיץ, ולא סתם חם, שדבר שאני לא זוכר כל כך הרבה זמן חם בתקופה כזאת. אנחנו צריכים לזכור, השנה רבה בזמן של תפילת הגשם, וגם הבחירות בארצות הברית היה בזמן שאנחנו מתעלים גשם. כנראה שיש איזה משהו עם המשמעות, עם הגשם, שעדיין אני לא יודע להסביר אותה מה היא. אבל לכל פנים, מה הוא רואה שם? חמורים. הוא בא עם החמור, עם החרוב. החרוב, שם שמסופר בגמרא, שנותן אחרי 70 שנה, לפחות החרוב בימינו נותן אחרי 7 שנה, או 10 שנים, הכי מאוחר. ברור, כמו שהמפרשים אומרים, שחרוב זה בשל חורבן. חורבן הגולה היה בשואה. חרוב, חורבן. החמור זה עולם הישיבות, שזה שכר חמור גרם. זה זכות התורה שכתוב באמת, הגר"א אומר שבזכות התורה נגאל בגאולה האחרונה, וזה גם נגד החמור של ישמעאל. אנחנו כל הזמן מתמודדים עם ישמעאל, כי סוף ההיסטוריה זה חמור של אתון. כתוב בראשית, בפרשה של בראשית כתוב כך: בארץ הייתה תוהו ומחזל, תוהו זה בבל, ואור זה מדי, חושר זה יוון, תהום זה מלכות רביעית שיהיה לה חקר. אבל שימו לב למילה תהום, תהום בגימטריה בדיוק אתון. ישמעאל נקרא חמור, גם בגימטריה שלו אתון. השם של בדיוק אתון זה גימטריה ישמעאל, בדיוק. וזהו בני אתונות, אני חושב, שמשיח יבוא חמור ורוכב על חמור ועל איה בן אתונות. מוזכר גם אתון וגם חמור. אם נרצה לומר על המהפכות הרוחניות של דורנו, יש לנו גם כן עבד יצא עוד יוסף חי, שזה הגימטריה של חמור, זה חמור של המשיח. ובן אתון, בן אתונות יוצא שרה, שרה שנירת בית יעקב, שני המפעלים הגדולים של התקופה האחרונה, אפשר לציין את זה בזה. המהפכה של מה שקרה אצל עולם הדת המזרח, שהרבד היה אחד מהמובילים שלה, המוביל הגדול שלה, ומה שאצל הבנות זה שרה שנירת, שרה. אז אולי זה, אפשר לומר שזה קשור לזה, אני לא יודע, אבל כל פעמים שאני רוצה להסביר על מה שמעניין מאוד, שחמור בפועל, יקרא חמור. חמור, שם חמור ברור, שהיה חלק מן החטא הימים. אם בזכות אברהם אבינו שחבש את חמורו, הקדוש ברוך הוא מראה לנו שאת ימות המשיח יש חמור, משק חמור, מה זה? חמור. חז"ל אומרים ששמות זה נקבעים משמיים. עד כמה שידוע לי, השמות שמפלגות ארצות הברית, פיל וחמור, זה היה קריקטורה, שמישהו עשה פעם קריקטורה, וזה נדבק, וזה הפך להיות כאילו הסמל שלהם. הדמוקרטים זה חמור, הרפובליקנים זה פיל. וכדאי שנשים לב שזה לא סתם מקרה. המילה רפובליקנית כוללת בתוכה את הפי יוד למה של פיל במלואו. דמוקרטים כולל בתוכו את שלושת רבעי מילה של החמור, מ"ם ורי"ש, אבל חטא חסרה. אבל אתה גם נראה שגם לזה יש משהו. למה אין חטא במילה דמוקרטית? הנה, בתש"ח יש שאלה גדולה. אם מדינת ישראל תקום או לא, מי שמכיר את הניסים שקרו אז, אנחנו השם יעזור בלי נדר, כשיבוא יהודה כסלו, אנחנו באמת נריב בזה, גם כתבנו חיבור שלם על הנס הכרת אומות, כתבנו חיבור ממש שלם על זה. התפסנו חיבור שלם על הנושא. הכרת האומות זה היה נס גדול. כתבנו שם, אספנו קצת מהניסים שקרו מסביב לנושא הזה. שם היה אחד הדברים הבולטים, שהנציג האמריקאי היה בהתחלה משוכנע להצביע נגד, כיוון שאנגליה לא רצתה שתקום מדינה, אמריקה הייתה שותפה של אנגליה. הנאום שלו באום היה מאוד מעניין, הוא נאם נגד המדינה, בסוף הוא סיים, ולכן אנחנו מצביעים בעד, כי הוא קיבל מברק לטרומן להצביע. טרומן היה שייך למפלגה, כדאי שישים לב, הנהגת הקדוש ברוך הוא. רוזוולט היה נשיא. הוא נפטר תוך כדי הקדנציה שלו, וטרומן שהיה סגן שלו,
קיבל את הנשיאות. והוא דחף, אמא שלו אמרה לו שתעזור ליהודים, אז תתברך משמיים. הוא החליט כנראה ברגע האחרון לתמוך במדינה. הוא שייך למפלגת דמוקרטים שנקראת חמור. למה חשוב הדבר הזה? כי אמרנו שאדם חולם 70 שנה, חולם מגל, בפתרון החלומות, הסתכלתי בגמרא, הגמרא אומרת ככה, רואה חמור בחלום, יצפה לישוע, שנאמר, הנה מלכי חיבור לחמנים ורחיב על החמור. רואה פיל, רואה, זה לא טוב, רואה, מה אומרת, כל החיות טובות חוץ מפיל וקוף. לא, לא טוב. כי הרפובליקנים באמת היו מאוד מתנגדים, אילו, וגם היה בחירות אחר כך בארצות הברית, וגם זה היה בולט לעין, שאני רוצה שנשים לב. הכותרת הראשית הייתה שהנציג הרפובליקני הוא נבחר לנשיא. בלילה כולם הלכו לישון עם הנשיא החדש, דייבי, ובבוקר קמים וטרומן, כמו שמה שלא הבטיחה לו, תעזור ליהודים, אתה תיבחר. ‫אימור רצה שנשים לב לדבר הזה, ‫לכן זה היה מוזר. ‫כל הכותרות בתקשורת הייתה ‫שהמפורגני ניצח, ‫ובסוף הוא ניצח. ‫למה? כדי שנראה את כל הנגד ‫של מוחמור. ‫הפיל היה נגד. ‫אבל, הגמרא שואלת על הפיל, ‫למה אתה אומר שהפיל הוא לא טוב? ‫הרי כתוב שאם האדם רואה פיל, ‫יהיה לה פלא. ‫יהיה פלא. ‫זאת הגמרא, אם הפיל הוא מסורג, ‫יש על אבוקה, ‫הכוונה הוא מתורבת, אז זה כן. ‫כדאי שנשים לב. ‫הדמוקרטים בדרך כלל ‫היו יותר לטובת ישראל. ‫רוב התקופות הנשיאות הדמוקרטית ‫היו למען ישראל. ‫הפופולרים היו יותר מסויגים, ‫מהשורש שלהם. ‫רק בזמן האחרון זה התהפך. ‫למה? ‫אנחנו יותר קרובים למשיח. אין להם חטא במילה של החמור, החטא חסרה במילה דמוקרטית. למה? חטא זה סמל של החטא עם שמונה. הנימה, כתוב כינור של לימות המשיח של שמונה נימים, חסר החטא. לכן כתוב גם במילה משיח, זה מדליקים שמונה ימי חנוכה, אומר בני סופר. החטא, השמונה. מספר השמונה הוא מספר, לכן חסר בדמוקרטית. אנחנו ראינו מה שסברנו מאובמה. 8 שנים של אובמה היו שנים קשות לישראל. עכשיו בא נציג רפובליקאי, גם פה היה הפתעה גדולה. העולם חשב שקלינטון תנצח, ודווקא הוא טראמפ ניצח. גם זה הזכרנו בפסוקים, וזה חשוב מאוד. אני לא יודע מה יהיה היום עם המונה. היום יהיה בכנסת דיון, אם יש לזה רוב או לא. אבל זה מעניין מאוד. אם זה יעבור רחוק ההסדרה, זה מאוד קשור לפרשה של הבחירות. תשאלו איך, השם טראמפ בדילוגים מופיע בעיקר במקום שכתוב שם שארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נותן לנו לאט לאט את ארץ ישראל, שאת תפרה ואכלת את הארץ קודם, והקדוש ברוך הוא לא נותן לכם את כל ארץ ישראל, שמעתי בא לבחי את השדה, לאט לאט תקבל את ארץ ישראל. שם יצא בדיוק טראמפ, נשיא ארצות הברית, תשע"ז. ולכן אולי הסופרמון שהיה השבוע, שזה סימן טוב לישראל, אולי זה נוגע לזה שיהיה רשות להתנחלות. כבר דיברו על זה שיבנו יותר בירושלים, נתנו כבר את האפשרה, עשו אפשרה לאותם תוכניות בנייה שהיו בזמן אובמה. אולי זה הסמל שזה. כבר, זאת אומרת, אז אנחנו צריכים להסתכל ככה. אברהם אבינו סלל את הדרך החמור, והיחבש את חמורו, וזה שהוא עקד את יצחק בנו, התבטל. התבטאות מוחלטת לקדוש ברוך הוא, הוא סלל את הדרך לבניו שעמדו בהר סיני וקיבלו את מתן תורה ומשה מלכי השרת שהתבטאו לגמרי, יעשה ונשמע. אמנם חטאנו בעגל, אבל בתמות המשיח אנחנו בעזרת השם, זה התיקון. דבר אחד אנחנו כבר רואים קצת, הנצרות שוקעת בהחלט. האסלאם שמשתולל, גם הוא מאבד את מקומו בחברה האנושית לאט לאט. ‫הסלאם הקיצוני של דאעש, ‫גם כן בא להרוס. ‫הרע הורס את עצמו, הנצרות, ‫את הנצרות הרסו סטלין והיטלר, ‫בעיקר הם הוכיחו את עצמם, ‫בעיקר גרמניה. ‫גרמניה הייתה בהתחלה דתית קתולית, ‫פרי הביאושים שלה, של הנצרות, ‫שכינתה את עצמה דת האהבה, ‫הוכיחה את השקר הגדול, ‫הנבזי של הנצרות, ‫וזה שגרם לשקיעה גדולה של הנצרות. ‫אני יודע שבאנגליה אמרו,
הכנסיות שלהם ריקות. היהודים הרי נתנו להם את הנצרות, השם ממנו את רחמנא ליצלן, הם רצו לקחת אותם. כמו שרק מכוח מה שעם ישראל קיים, הם מתחילים להם, אנחנו חוזרים הביתה לארץ ישראל, ברוך השם, יש עולם של תשובה, יש עולם של תורה. זה מה שראה חוני המעגלת, החמורים החמורים, התיקון, זה הפירוש. עיר פרא יהודה מבלד, נולדנו, נולדנו כפרא, כוונה, התחלת ההיסטוריה האנושית הייתה של אדם הראשון שהוא חרר, שנכשל וחטא כמו חמור, אומרת חומר, החמוריות גברה. ואברהם אבינו וסלל את הדרך, ואז יבוא המשיח, ירכב על אותו יסוד שאברהם אבינו סלל את הדרך, ואני ברוכב על החמור, זה אותו חמור, אמרו חז"ל, שאותו חמור שרכב על אברהם אבינו, זה החמור שרכב עליו משה, וזה הביא את מתן תורה. וזה החמור שיבוא את ימות המשיח. אולי בגלל זה הקדוש ברוך הוא סידר שדווקא הדמוקרטים, שהשם שלהם חמור, יהיו אלה שעוזרים לנו לבנות את ארץ ישראל, כדי שנרגיש שאנחנו נמצאים כבר בתקופת חמורו של המשיח. אנחנו יודעים שאנחנו מאוד קרובים לימות המשיח, ולכן אני אומר, השנה תשע"ז, אולי הירח המלא שהיה עם קום המדינה, ירח מלא למר, אבל אז היינו זכינו, היינו מבינים את הגדלות השעה, היינו מבינים את המשיח. החמצנו אז, כי המילה אדם, זה הפשט אדם יוולד. המילה אדם, אומרים המקובלים, א' זה אדם הראשון, דוד המלך זה שניים, מ' זה משיח, אדם, זה אולי הפשט. עיר פרא אדם יוולד, אז נגמרת השלמות של הבריאה כולה, אז יהיה התיקון של כל החטאים והמכשולים, אז נזכה להיות אדם. מהחמור ייוולד אדם, אז השם אדם יתמלא עד סופו, ואז נזכה באמת לעניין הזה של אדם יוולד. אדם זה התקופה האחרונה של תיקון הבריאה, אז נזכה בקרוב ימינו שנזכה להיות אדם. מה זה אדם? שלקח את החמור, את החומר, והפך אותו לרמח המצוות עשה, ואז הוא נהיה אדם. אז באמת, אתם קוראים אדם ולמות עליו כבודם. אז נבוא לשלמות האמיתית של הבריאה, ואז כל העולם יצטרף אלינו, ואז יתקיים הפסוק, מה שכתוב בצפניה, אז הפוך אל עמים, שפה ברורה לכל כלם בשם השם, ולא בשם אחד, בעזרת השם וברכה.